שלום ושבת שלום לכולם ולכל מי שמנוי ורשום לבית חב"ד וירטואלי ביוטיוב. לחיים, לחיים ולברוך ההתוועדות הזאת וכל ההתוועדות שעשינו לפני זה וכל ההתוועדות שנעשה אחרי זה, כולם יהיו מוקדשים לרפואת שרבת יהודית חיה. אז ההתוועדות שלנו, השבת הזאת, זו התוועדות מאוד מיוחדת. למה? כי השבת הזאת זה שבת מבורכים. וחוץ מזה, שזה שבת מבורכים, זה גם שבת של פרשת פנחס. שפנחס זה אליהו הנביא. זה פרשת הזאת. אדוני אבי ומורי, הרבי הרש"ב אמר, פתגם חסידי ומביא נוען שלולו ומנקה את הלב. הנהגה טובה וחסידית עושה אור בבית, והניגון החסידי מחזק את התקווה והביטחון ומביא שמחה ומעמיד את הבית ואת בני הבית בקרן רע. וזה סבת מבורכים של חודש אב. ומחר נגיד את הימים מתי זה ראש חודש. ובחודש אב, כמובן שבחודש אב זה כולל גם את תשעה באב, שכמובן אם
אם את תתאבא בגאולה טובה בעזרת השם, אז זה יהיה מחר. אבל אם את תתאבא בגאולה תתעכב, אז נשום. ומכאן אני עוד הפעם רוצה להודות לכל מי שמשתף את הבית חב"ד ולכל מי שמעביר את השיעורים ואת ההתוועדויות המיוחדים שלנו הלאה. ככה שלא רק הם צופים בזה, אלא עוד אנשים צופים בזה, ועוד אנשים, ועוד אנשים. אז מפה אני רוצה להגיד תודה רבה מעומק הלב, ושבלעדיכם אנחנו לא היינו מגיעים בכלל לכמות המנויים הזאת, 787. וגם כמה שבועות אחרי תשעה באב אז חל תאריך ההילולת של אבא של הרבי, שזה כ"ה. וננגן את הניגון של אבא של הרבי. וכמובן
וכמובן שיש את ההוראה, את ההוראה של הרבי הריין, הרבי הקודם של חב"ד, להגיד כל שבת מבורכים את כל התהילים, וזה פועל אחר כך של הבנים ושל הנכדים ושל הנינים. וכמובן שזה גם עוזר לבן אדם עצמו. הוא כותב שזה פועל, שזה נוגע לו ולבניו ולבני בניו, שזה לבן אדם עצמו, לזה שאומר את התהילים וגם לבנים שלו וגם לנכדים שלו. ובין זה גם התעובד את החון הזה, הוא ראש חודש. אמנם ראש חודש בין שבת, אבל זה גם התעובד את החון הזה. ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאת. התוועדות ערב שבת מבורכים חודש מנחם אב. הרבי ככה הוא קורא לחודש הזה, חודש מנחם אב. בתקווה גדולה עוד לפני תשעה באב נזכה בעזרת השם להתוועד עם הרבי בעיר הקודש ובהר הקודש ובבית המקדש השלישי, ותכף מי עוד ממש. לחיים, לחיים ולברוכים.